עמית, איפה את? נתקעתי במעלית, אני לא יודעת מה לעשות, נתקעתי במעלית. טוב, לא משנה, תצאי משם מהר ובואי, טוב, ביי. היי. מה, איפה את? אני בקרוז, שכחת? שיט, טוב, שכחתי, טוב, תסיימי את זה ובואי, טוב? טוב, טוב. ביי. איפה את? סמי? איריס, תקשיבי, מצאתי ינשוף. טוב, תמי, תמכרי את הינשוף ובואי, את מאחרת, לא, תגישי צפי. עדי? מה? עדי, איפה אתה? אני כאן, אני מתלבט, אני עוד שנייה בא, אני לא יודע, כאילו, אני לא יודע, הסתבכתי, לא... טוב, בסדר, טוב. אני בא עכשיו. תחליט לבוא, אתה מאחר. טוב, אני לא אקח את האופניים, אני בא, ביי. טוב, ביי. יוני, איפה אתה? נגב לו את הדמעות. אני לא זוכרת, איפה הייתה ברית? ברית? טוב, ברית, תסיימי. טוב, די! מאי, אבל זה מעצבן, מאי? אתה פשוט צוות רע. אתם חרא צוות רע. צוות זין מציב. צוות זין. יפה פדיחה. איזה צוות רע, גאולה, לאביגדור, איזה צוות רע, גאולה, לחתול אביגדור, יוצאים לטיול עם שתי מדריכים. אנחנו סוטים, חרמנים נואשים, I want your צפי, I want your צפי. ברית תפסיקי, מפלוצים וגרפסים. מאי תפסיקי לחיות בקרוזים, I want your צפי. מה, want your צפי. לישון בסביבה נעורים, לישון מפעלים. צוות בר, אנחנו יותר טובים ממכם. ממעשים זית, שמים עליכם זית, ועוד הרבה חרוזים עם זית. שמים עליכם זית, ונשים זית לגעת זית, ועוד חרוזים עם זית. זית זה בר לברית. זית זה גם אני. תסביא לי את הזין. איזה צוות רע, גאולה, לאביגדור, לעמית יש תחת גדול. תמי אוהבת דשא לאכול, I want your צפי. מה, I want your צפי. אל תפסיק להתלבט. רגע, אני לא יודע, אבל... חניכים בכיתה ב' I want your צפי. מה, I want your צפי. לישון פסטיבל נעורים, לישון מפעלים. צוות בר, אנחנו יותר טובים. מעשים מזין, שמים עליכם זין, ועוד הרבה חרוזים עם זין. זין, גם שמיק לגעת זין, ועוד הרבה חרוזים עם זין. זין זה בר גברי. סתיו החמישי. סופר, תודה. 200 תמונות בהתלאה בה.